על נוצרים. עליהם ממש? לא יודע, אני יורק על הרצפה, אולי אם אני רואה צלב, אם אני רואה נוצרי... אתה כן? אני יורק על הרצפה, אבל מגעיל אותי. למה? תעזר. למה? כי נצרות זה משהו זה נגד היהודים משהו. אם הם עובדי עבודה זרה, אז אנחנו צריכים למוס בהם ולשקט אותם ולרמוס אותם ובעיקרון גם להרוג אותם, כי הרי גוי חייב בשבע מצוות בני נוח, ואם הוא לא מקיים את זה צריך להרוג אותו. אבל... אתה תהרוג מישהו? אם הייתי יכול הייתי מאוד שמח לעשות את זה, אבל אין לנו בית דין אז אנחנו לא יכולים לעשות את זה. שמאמין שהאלוהים שלי הוא חלק מבי איש, אז צריך להרוג אותו. מי שמזלזל באלוהים שלי אז אני אהרוג אותו. אז זה לא, אבל זה תפקיד שלכם, להרוג או לרעוק, זה לא התפקיד של אלוקים? לא, השם אומר לנו מה לעשות. תפקידה בעולם זה לעשות טוב, לגרום שהעולם יהיה נקי. כן. יש כל מיני אדם שיאמין באיזה בן זונה אחד. אבל איפה זה כתוב? אבל איפה זה כתוב? איפה זה כתוב בגמרא? אתה רוצה להביא גמרא? אנחנו יכולים להביא גמרא ולראות. אבל מישהו שעובר שהוא נוצרי, הוא לא עושה את זה יום יום. זה ממש כמו יריקה בפרצוף, הוא נמצא כאן בבית של אלוקים והוא בא ויורק עליו, הוא מתייחס אליו בצורה שגויה ביותר, בצורה שזה ממש כמו יריקה. לכן זה ממש... זה שהם קיימים. אני לא נכנס עכשיו, אני לא יודע אם צריך לירוק או לא צריך לירוק, אבל עצם זה שבן אדם בא נכנס, אז הוא נכנס, זה כמו שהוא יורק לאבא שלך בפרצוף. אבל הוא חי פה. זה לא משנה, אם הוא עכשיו... בסדר לירוק על נוצרים. עליהם ממש? לא יודע, אני יורק על הרצפה, אולי אם אני רואה צלב, אם אני רואה נוצרי... אתה כן? אני יורק על הרצפה, אבל מגעיל אותי. למה? תעזר. למה? כי נצרות זה משהו זה נגד היהודים משהו. אם הם עובדי עבודה זרה, אז אנחנו צריכים למוס בהם ולשקט אותם ולרמוס אותם ובעיקרון גם להרוג אותם, כי הרי גוי חייב בשבע מצוות בני נוח, ואם הוא לא מקיים את זה צריך להרוג אותו. אבל... אתה תהרוג מישהו? אם הייתי יכול הייתי מאוד שמח לעשות את זה, אבל אין לנו בית דין אז אנחנו לא יכולים לעשות את זה. שמאמין שהאלוהים שלי הוא חלק מבי איש, אז צריך להרוג אותו. מי שמזלזל באלוהים שלי אז אני אהרוג אותו. אז זה לא, אבל זה תפקיד שלכם, להרוג או לרעוק, זה לא התפקיד של אלוקים? לא, השם אומר לנו מה לעשות. תפקידה בעולם זה לעשות טוב, לגרום שהעולם יהיה נקי. כן. יש כל מיני אדם שיאמין באיזה בן זונה אחד. אבל איפה זה כתוב? אבל איפה זה כתוב? איפה זה כתוב בגמרא? אתה רוצה להביא גמרא? אנחנו יכולים להביא גמרא ולראות. אבל מישהו שעובר שהוא נוצרי, הוא לא עושה את זה יום יום. זה ממש כמו יריקה בפרצוף, הוא נמצא כאן בבית של אלוקים והוא בא ויורק עליו, הוא מתייחס אליו בצורה שגויה ביותר, בצורה שזה ממש כמו יריקה. לכן זה ממש... זה שהם קיימים. אני לא נכנס עכשיו, אני לא יודע אם צריך לירוק או לא צריך לירוק, אבל עצם זה שבן אדם בא נכנס, אז הוא נכנס, זה כמו שהוא יורק לאבא שלך בפרצוף. אבל הוא חי פה. זה לא משנה, אם הוא עכשיו...